כתבת לי שיר כמו שאתה כותב, אתה עירום ועזוב וחלש, וכתבת מילים כי שנים לא אמרת את מה שחשבת על עצמך ועליי, ומה אתה בלעדיי. היי, מה שלומכם? בווידאו הזה אני מסביר איך לנגן את השיר עץ ירוק מפלסטיק של מרגלית צנני. שיר מאוד יפה שכדאי לכם לדעת לנגן. אני אסביר בשיעור איך לנגן את השיר כמו בהקלטה המקורית, עם הצורות הקורדים המיוחדות שם. אתם מוזמנים להצטרף. כיף לראות אתכם פה שוב, ואם זו הפעם הראשונה שלכם, אתם מוזמנים להירשם בסרטונים פה, לחצו על לחצן הפעמון, ככה תקבלו עדכונים על וידאוים שיוצאים. אם זה הדרך ההתחלתית שלכם בגיטרה, כאן קורסים איך להתחיל לנגן בצורה מסודרת באינטרנט איתי אחד על אחד, בקורס גיטרה בקליק, וגם קורסים למתקדמים. שימו לב, האקורדים, אתם יכולים להוריד אותם בתחתית בתיאור הסרטון. אני אראה פה גם את הצורה כמו שהיא בהקלטה, וגם אנחנו נראה את האקורד הרגיל. נגיד באקורד הראשון זה מתחיל ב-BM, אני מדבר על האינטרו, בסדר? אז אנחנו מתחילים ככה. המשקל זה 6 מיניות, מי שרוצה בערך המשקל של השיר זה 6 מיניות. וזה אומר לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, זאת תיבה. זה מחזיק כמו BM, בסדר? שוב, זה לא למי שמתחיל בגיטרה, אז אני פשוט עזבתי את הזרת, בסדר? אני לא אכנס פה לעומק לשמות ולמה וכמה, אבל BM בלי הזרת, בסדר? פעמיים. התחלתי ממיתר 5, עשיתי 4, 3, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 3, 4, במקצב כזה, פעמיים. יופי, עברנו עכשיו את האצבע השלישית אני משאיר, ואני בא מיתר שני שריג שני, בסדר? ובעצם זה יוצא שני אלה. אז מפה לפה. אם זה מסובך לכם הצורות האלה, אפשר גם BM ו-A גם יעבוד סבבה, אבל כמו בהקלטה זה ככה, גם פעמיים באותה צורה. עכשיו האצבע הזאת נשארת כל הזמן, אני בא לבאס של G ומיתר שני שריג 3, זה G major 7 נקרא, בסדר? גם פעמיים. ו-EM אני משאיר את האצבע הזאת, עשיתי בס 4, 3, 2, 3, 4 ו-1, 2, 3 ו-4 בסוף אפשר גם, בסדר? אפשר גם ככה, EM בלי כלום, בסדר? זה מיתר השישי ושלושה ראשונים. אז זו הפתיחה, זה בעצם גם האקורדים של הבית, פחות או יותר. אז בואו נתחיל בעצם מהבית. בסדר, עד לכאן אותו דבר. BM, A, G. EM, פעם אחת. ואז C, לה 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 לה. אז בעצם EM פעם אחת, C ו-BM. חוזר על ה-BM הזה בלי הזרת. אם אתם רוצים להבין עוד קצת לגבי הסוגי משקל, 6 מיניות, 4 רבעים, 3 רבעים, כל הדברים האלה ופריטות, בקורס הפריטות אתם יכולים להגיע לזה. מיועד למי שכבר מנגן. בסדר, זה הבית הראשון. חוזרים עוד פעם. Thank you.
בסיום החלק הזה אני עושה BM 1, 2, 3, 8. אז שימו לב, בסיום החלק הזה אחרי C BM BM, זה בעצם הכנה לפזמון. אז פעם אחת BM בסוף ו-A מוביל אותנו לפזמון שמתחיל ב-D. אז בואו נתחיל את הפזמון. וכתבת לי שיר. אני ממשיך באותו דבר כל הזמן עם הפריטה, רק שימו לב, לבס של האקורד, אם זה D אני אתחיל ב-4, A 5, לפי הבס של האקורד. D, בסדר, זה היה לנו D, כמו ש-A. BM על עצמך ועל... היה לנו פעמיים BM ו-G EM אתה בלעדיי. מסיימים על BM פעמיים ו-BM, אבל אני חוזר בעצם כמו הקורד פתיחה בלי עזרת, כן? פעם אחת על A והצירה, ועכשיו אנחנו חוזרים עוד פעם לבית אותו דבר. עכשיו באזור של המנויים אני קצת עובד יותר לעומק על הפריטה, מי שרוצה מוזמן. אנחנו, אם אתם רוצים בפשטות, כאילו בלי הפריטה הזאת, כתבת לי שיר בעצם 1 ו-2 ובאמצע למלא את זה. פזמון שני יש לנו שינוי קטן, ושימו לב, בפזמון השני יש, זה מתחיל אותו דבר. כתבת לי שיר כמו שאתה כותב, קצת נריץ את זה. לא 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 לא, מגיעים ל-A, BM. עכשיו במקום BM שתי תיבות, אז יש לנו BM, BM, A, G, תיבה. עכשיו במקום EM שהסתיים קודם, יש לנו A, שמוביל אותנו פשוט לעוד פזמון. בסדר? אז במקום EM, A בסוף. תסתכלו בדף האקורדים. בסדר? ואז יש לנו עוד פזמון. בסדר? אז זה היה השיעור, פריטה, אקורדים. מקווה שעזרתי לכם. אני אזכיר שיש גם קבוצת וואטסאפ למי שהגיע עד לכאן בסרטון. הקישור פה, נשארו קצת מקומות. טיפים ככה ממני ישירות אליכם, ללא עריכות יותר מדי, אתם מוזמנים להצטרף, ונתראה בסרטון הבא, להתראות.